המרחב עוד גור בנפח הזה, אני בזמנו מדדתי אותו וחישבתי אותו, ובלי לחפור, אני לא יודע איפה הרצפה, יכול להיות שהרצפה עוד יותר עמוק, אבל אם אנחנו לא חופרים יש פה 1,800 קור. מתוך זהירות בספר כתבנו רק 1,500 קור, אבל אני חישבתי פה 1,800 קור. זה משהו אדיר, משהו אדיר. עכשיו, יש פה... רגע, חכה עד שנייה, כי עכשיו זורמים האחרונים. רק אל תחסמו את הכניסה ובואו פנימה, כל מי שרוצה לאכול אחרי זה אוכלים, זה בסדר. נכון? כן. איך יאכלו עם התיקים בחוץ? טוב, נמשיך. רגע, מישהו לא למדיקים? נתחיל מההתחלה נראה לי. לא, אנשים פשוט זורמים וזורמים. אה, אני רוצה לעשות משמרת שנייה. תזי. יאללה. אז קדימה, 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 תרוץ. מי זה נעים? יאללה, אנחנו בעיה, תעזר. בואו מים אדיר. לא לאכול בדיר. בואו אותנו פה למטה. חכי. משהו בסדר גודל הזה, מה מזכיר לכם פה? רומא. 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 אני לא... בית קוראים. סוכרים. סוכרים זה משהו אחר. אבל תסתכלו במנזרי מדבר יהודה. תלכו לכיוון של מדבר יהודה עם הבורות הגירה הענקיים במנזרים. הוא מלמד לנו. קניע, זה מזכיר, זה מזכיר. עכשיו, יש פה ארבעה פתחים, פתח אחד מעלינו פה, ממש למעלה, אני לא יודע אם כולם שמו לב, כשאני נכנסתי, ראיתי, יש פה התחלה של מדרגות, זאת אומרת, זה היה פתח עם מדרגות שירד לאיזשהו חלל. מה היה החלל הזה עוד לא אמרנו. במשך הזמן שחפרו את הפור הזה והרחיבו אותו והגדילו אותו, בלעו את החלל, נשאר רק הפתח עם שתי מדרגות למעלה. אבל הייתה פה ירידה של מדרגות לאיזשהו חלל תת-קרקעי. יש פה עוד שלושה פתחים בתקרה. מאוד ייתכן שאלה היו פעם בורות יותר קטנים, כל פתח עם הבור שלו, באיזשהו שלב איחדו את כולם, חצבו פה כהוגן, דבר אדיר כזה, איחדו כמה בורות קיימים, כולל המתקן הזה, שהוא יותר מיוחד, הוא עם מדרגות. אני לא רוצה להגיד לכם מה זה יכול היה להיות עם מדרגות, עם מים, תחשבו לבד. תקופה. אה? תקופה. לא, אתה עולה הרגל אמרת, אה? אני אומר, הכל ביחד, תחברו את התמונה. עכשיו, זה לא ברור ב-100%, אבל זה מאוד אפשרי שזה היה מקווה. אה, שזה היה... כי מקוואות זה היה אחד מהדברים שהצמידו לדרכי עולי רגל. אז רגע, זה היה מקווה בתוך ה... לא, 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 רק ה... לא היה בור. היה בור למען הקומפלקס של מקווה. רגע, רגע, הבור הזה כמו שהוא, הוא ביזנטי. הוא הרבה אחרי העלייה לרגל לבית השני. אם אני מדבר על נתיב עלייה לרגל, זה כמה מאות שנים לפני הבור הזה, כמו שהוא. אז יכול להיות שזה היה מקווה והיה פה עוד בור או שניים קטנים לידו. וזה היה בהחלט קשור לדרך. מה שלא יהיה, זה היה קשור לדרך. הבור הזה, הביזנטי, למה הוא קשור? אנחנו נצא עכשיו החוצה, נעשה הפסקת אוכל קצרה, ונלך טיפה צפונה לחורבת חורש. אם הזכרת מנדרים בדרך כלל ובדרך כלל,